שלום חברים, קוראים לי מאור אלוש ויש לי אלבום חדש שנקרא מהאהבה אל ההרגל. יכול להיות שנתקלתם בשם שלי בתור מפיק או ממקסס של אמנים אחרים. האמת היא שבשנים האחרונות קצת איבדתי כיוון עם היצירה שלי ובגלל זה לא הוצאתי שירים. זה מאוד מבלבל לעבוד עם הרבה אמנים. לא הצלחתי שלא להשוות את עצמי לאחרים, וחשבתי שאין מקום ליצירה שלי כי נחשפתי לכל כך הרבה מוזיקה כל הזמן. אבל האמת היא שיש אין סוף מקום ליצירה, והבנתי את זה בשנה האחרונה. ב-2024 גנזתי אלבום. כשהוא כבר היה מוכן, שמעתי בו את המאמץ שיאהבו את השירים במקום שאני אוהב אותם בעצמי. 2025 הייתה עבורי שנת מפנה. החלטתי שיהיה יום אחד בשבוע שבו אני אלך לאולפן לעשות רק מה שבא לי ורק אם בא לי. לפעמים זה היה פשוט להקשיב למוזיקה וללכת לעשות שנץ. החוק היחיד הוא שאסור לי לעבוד על מוזיקה של אחרים, רק על מוזיקה שלי. והיא לא צריכה לעמוד בסטנדרטים מסוימים, היא לא צריכה להיות פופית או מיינסטרים או להחזיר את ההשקעה. הדבר היחיד שהיה לי חשוב הוא שאני אוהב אותה ויהיה לי כיף לעבוד עליה. וכך היה. חצי שנה של ימי שלישי הולידה אלבום של 8 שירים שאני מאוד אוהב. הם מרגישים לי תואמים את מידותיי, הם לא מתיימרים להיות משהו שאני לא, והם מעבירים תחושות ורגשות שאני רוצה שהם יעבירו. לפני כמה חודשים היה רגע אחד שהייתי בים, שמתי את האלבום ובכיתי מהתרגשות. מיד ידעתי שהוא מוכן. אני ממש מקווה שהוא יגיע גם ללב שלכם. אני עומד מאחוריו וגאה בו מאוד. וגם בעצמי. שתהיה לכם האזנה נעימה. שלו קפה.